מה, אני צריכה להיות חרדית בשביל להיכנס לאיזושהי שכונה מסוימת? ועוד בגבעת זאב שגדלתי שם? זה הזוי. בחודשים האחרונים החל אכלוס של שכונה חדשה בגבעת זאב, אגן האיילות. אלא שתנופת הבנייה והיצע הדירות מיועד רק למגזר החרדי, והדבר גרם ללא מעט תושבים לעזוב. חיפשתי בגבעת זאב דירה במשך חצי שנה, לא מצאתי. קיבלתי תגובות מאנשים, את דתייה, אתם נוסעים בשבת, אתם חרדים, אתם... פשוט יש דירות שהקצו אותם, אני חושבת, רק לחרדים. אנחנו עכשיו כרגע גרים ברמות, כי זו הייתה האופציה היחידה שמצאנו, ואני כל יום נוסעת לגבעת זאב ובחזרה. האזור שנמצא בפאתי גבעת זאב היה דווקא מיועד בתחילה לציבור החילוני. בשנות ה-2000 משרד השיכון תכנן שכונה למעשה שהייתה אמורה להיות שכונה חילונית, אבל בעקבות הפיגועים על כביש 443, כמו שכולם יודעים, נעצר הפרויקט והגיעו לשכונה יזמים חרדים שהרימו את הכפפה והצליחו לעורר את העניין. וככה מרימים את הכפפה, תלמודי תורה, בתי כנסת, מקווה ארעי ואפילו מערכת כריזה לשבת הספיקו כבר להקים בשכונה. אנחנו מדברים היום על כ-500 יחידות דיור שרובם נקנו כבר, למעט בסביבות ה-200-250 מאוכלסים. שכונה שוקקת. המטרה הרשמית היא לא להיכנס, לא להפריע לאף אחד, אנחנו גם מנותקים מהם, אין לנו שום סיבה להפריע לאף אחד. אבל גם למעלה זה, בדרך כלל הכבישים סגורים בשבת, והאוכלוסייה היא דתית. אבל המטרה היא באמת לא להיכנס אליהם, שתי מקומות נפרדים. התושבים מלמעלה, הוותיקים לצורך העניין, לא נשארים אדישים נוכח התופעה הצומחת ממש מתחתם. אנחנו באמת מבקשים לשמור עלינו, על הזכויות שלנו כתושבים ותיקים. שזה לנסוע מתי שאנחנו רוצים, להתלבש כמו שאנחנו רוצים, שאף אחד לא ימנע מאיתנו, שנחיה פה בהרמוניה וכל אחד ואחת, יכבדו אחד את השני. אז היום בגבעת זאב כולם חרדים, אבל כל אחד מסיבותיו שלו. יעל חרדה לחשוף את זהותה, כי היא עוד מקווה לחזור הביתה. אני פשוט אוהבת את החינוך שם ואוהבת את האזור שם, וזה מקום חבל, פשוט חבל שנתנו את זה לחרדים ולא המשיכו את זה לאנשים הוותיקים ולדור המשך של גבעת זאב.